שלום, כאן בני פופקו, ואני רוצה להקליט היום, להוכיח היום את משפט פיתגורס. משפט מאוד עתיק, משפט פיתגורס. סכום שטחי הריבועים הבנויים על הניצבים במשולש ישר זווית שווה לשטח הריבוע הבנוי על היתר. או בצורה יותר קצרה, כמו שאנחנו מכירים, A בריבוע ועוד B בריבוע שווה C בריבוע. הנה בצהוב יש לנו משולש ישר זווית, A הוא הניצב ו-B הוא הניצב ו-C הוא היתר. אז אם אנחנו על הצלע A של המשולש בונים ריבוע, שגם הצלע הזאת שווה ל-A, השטח של הריבוע הכחול שווה ל-A בריבוע. ואם על הניצב B בונים עוד ריבוע, שגם הצלע השנייה שלו שווה ל-B, השטח של הריבוע הירוק שווה B בריבוע. השטח הירוק ועוד השטח הכחול שווים לשטח האדום, שזה הריבוע שבנוי על היתר, על C. המשפט מאוד קדום, מכירים אותו כבר לפני יותר מ-3,000 שנה, אפילו לפני תקופת פיתגורס, אבל הוא ידוע כמשפט פיתגורס. ואני היום רוצה להוכיח אותו. יש מסתבר משהו כמו 300 הוכחות למשפט פיתגורס, משפט מאוד נפוץ וחקרו אותו הרבה, ואני רוצה להוכיח את ההוכחה של אוקלידס. אוקלידס היה מתמטיקאי יווני מלפני 2,300 שנה, אוקלידס מאלכסנדריה, והוא התפרסם בזכות ספר שנקרא יסודות, The Elements באנגלית, היסודות, ששם הוא כתב את יסודות תורת המתמטיקה, ובין השאר הוא הוכיח גם את משפט פיתגורס. אז הנה יש לנו כאן באמצע משולש ישר זווית, נגיד שכאן זה הקודקוד A, כאן זה קודקוד B, וכאן זה קודקוד C, ונגיד שזאת צלע C, זאת צלע A, וזאת צלע B קטנה. אנחנו רוצים להוכיח בואו נצבע כאן, שהשטח של הריבוע הזה, שהוא B בריבוע, ועוד השטח של הריבוע הזה, שהוא A בריבוע, שווה לשטח של הריבוע שבנוי על היתר, שהשטח שלו הוא C בריבוע. והדרך שנעשה את זה, בואו אני אוסיף פה רגע איזשהו קו מנחה, אני אוריד מכאן גובה, והגובה הזה מחלק את המלבן לשני חלקים. מה שאני רוצה בעצם להראות, שהשטח של הריבוע שעל צלע B שווה בעצם לשטח של החלק השמאלי של המלבן, והשטח של הריבוע שעל צלע A שווה לשטח של החלק הימני, המלבן הימני בריבוע. ואז, ומכיוון שהריבוע שמונח על צלע C, שגם הצלע שלו היא C כאן, כלומר השטח שלו כולו הוא C בריבוע, מורכב משני המלבנים הללו, אנחנו ככה נוכיח שהריבוע האדום ועוד הריבוע השחור שווים שניהם ביחד לריבוע שמורכב משני המלבנים, האדום והשחור. איך נוכיח את זה? בואו ניקח הנה שוב המשולש שלנו. זה קודקוד A, קודקוד B וקודקוד C. בואו נבנה את הבנייה הבאה. רק רגע אחד. מקודקוד B רק רגע, אוקיי, עדין מאוד פה עסק. מקודקוד B, אני מוריד אלכסון, תכף אני אתן כאן אותיות לנקודות, ומקודקוד C, אני אוריד את האלכסון הבא. אוקיי, עכשיו בוא ניתן פה אותיות ונראה על מה אנחנו מדברים. בוא נקרא לקודקוד הזה D, בוא נקרא לקודקוד הזה E, ואני רוצה להראות שמשולש E, A, C
משולש E-A-C, ואני עברתי כאן את הצלע הנוספת שלו, E-C, חופף למשולש B-A-D. B-A-D. החפיפה היא למעשה לפי צלע, זווית, צלע. אז בואו נראה. בואו נתחיל עם הצלע AB, היא בעצם שווה לצלע AE, כי שתיהם באורך C, נכון? אז אנחנו אומרים שצלע AB שווה לצלע AE, או למעשה, כן, אפילו אם אני רוצה לשמור על הסדר, שווה לצלע EA. BA, כלומר, אתם יודעים מה? לא שמרתי על הסדר, רגע אחד. אם אני אומר AB, אם אני אומר AB, אז זה AE. אני כן צריך להגיד AE. AE, אוקיי? כי שתיהן, אני בניתי את הצורה הזאת כריבוע, ובתוך הבנייה, צלע AE ו-AB הן שוות. עכשיו, זווית EAC שווה לזווית BAD. BAD. כלומר, אם כאן יש לנו זווית אלפא, אז זווית EAC שווה ל-90 מעלות ועוד אלפא, וזווית BAD שווה גם ל-90 מעלות ועוד אלפא. לכן שתי הזוויות האלו שוות. ולבסוף, צלע AC שווה לצלע AD. רגע, תנו לי רק לראות, כן. צלע AC, אני רוצה לשמור פשוט על הסדר, שווה לצלע AD. כי שתיהן שוות ל-B קטנה, כי כך בנינו את הריבוע. אוקיי, מכיוון שהמשולשים האלו חופפים, אז גם השטחים שלהם חופפים. עכשיו, מה הם השטחים שלהם? אם אני פה, אני אוריד גובה, עכשיו מה השטח של המשולש? בסיס כפול גובה חלקי 2. בואו נראה מה השטח של משולש EAC. EAC. עכשיו, בואו נגיד שניקח את הבסיס כאן, את צלע C, את EA, EA זה הבסיס, ואני רוצה להוריד גובה מהקודקוד הזה אל הבסיס. גובה זה קו שמגיע ב-90 מעלות אל הבסיס, או אל המשך הבסיס. אז לצורך העניין, אם אני פה, נגיד, מעביר כאן המשך הבסיס, ומוריד אליו גובה, כאן זה 90 מעלות, נקרא לנקודה הזאת, אמרנו יש לנו A, B, C, D, E, בואו נקרא לנקודה הזאת F. CF הוא הגובה במשולש CAE, והאורך שלו, אם קודם הורדתי כאן, בואו נחזור לאנך שאני הורדתי קודם, נוסיף פה עוד קצת צבעים. מה יש לנו? F, A, B, C, D, E, F, G. בואו נקרא לנקודה הזאת כאן, G. C, F שווה ל-A, G. כי נוצר לנו כאן מלבן. נוצר לנו כאן מלבן, וכיוון ש-C, F מקביל, כי הוא מונח להמשך הצלע A, ו-A, G מונח לצלע A, E, ו-CF גם מונח להמשך הצלע, לכן CF מקביל אליו. ו-FA הוא המשך הצלע מקביל ל-CG, כלומר נוצר לנו כאן מלבן, ולכן CF האורך שלו שווה ל-GA, ולכן השטח של המשולש EAC שווה לבסיס. הבסיס הוא C כפול הגובה שהוא CF, ואני כותב במקומו את הקטע AG, חלקי 2. מצד שני,
מה שווה שטח המשולש? BAD. אז נגיד שניקח בתור בסיס את ה... את, ה... את האורך AB, שהוא גם שווה לצלע, או רגע, לא, לא, ניקח דווקא בתור בסיס את הצלע AD, שהיא שווה ל-B, ובואו נוריד מ-B גובה על, על, המשך ה... על המשך הצלע. כלומר, אני רוצה, ממשיך את הצלע AD, ומוריד BB גובה, על המשך הצלע, ונקרא לנקודה הזאת A, B, C, D, F, G, H, נקרא לנקודה הזאת כאן, בואו נעשה את זה גם באדום, H. גם פה נוצר לנו מלבן, מכיוון ש-BH מקביל ל-AC, איך נראה שהוא מקביל, כלומר אפשר להראות שהוא מקביל, אתם יודעים מה, אני אשאיר לכם לראות את זה, אבל... אם הצלע כאן B מונחת לצלע הזאת B ו-AH הוא המשך של AD אז גם הוא מונח לצלע, לצלע CA ואם הורדתי גובה מ-B אז הגובה BH מכיוון שגם הוא מונח הוא מקביל ל-CA ולכן גם שווה לו אז למעשה אורך הגובה הוא כאורך הצלע CA שהוא בעצם האורך אגורות קטנה B כלומר שטח המשולש BAD BAD שווה לבסיס, הבסיס הוא האות הקטנה B והגובה אנחנו רואים שהוא גם שווה BH גם שווה ל-CA גם שווה ל-B הוא B בריבוע חלקי 2 כלומר ומכיוון שהמשולשים חופפים אז קיבלתי ש... מה קיבלתי? קיבלתי C כפול AG חלקי 2 C קטנה, כן? C קטנה, כלומר בואו רגע נתקן את זה ל-C קטנה לפעמים אני משתמש פה בסימון לדי קודקודים ולפעמים בעוד קטנה שווה ל-B בריבוע חלקי 2 כלומר הוכחתי ומה זה B בריבוע? או לצורך העניין, אתם יודעים, בואו נכפיל ב-2 בואו נכפיל עכשיו ב-2, נכפיל ב-2 אז קיבלנו ש-C כפול AG שווה ל-B בריבוע עכשיו מה זה C כפול, מה זה, אוקיי מה זה B בריבוע? B בריבוע זה השטח של הריבוע הזה ומה זה C כפול AG? האורך C כפול האורך AG זה השטח של המלבן הזה כלומר, בניתי כאן מקודקוד B, הורדתי אלכסון, הראיתי שהמשולש BAD חופף למשולש CAE או EAC, אם אני רוצה ללכת לפי אותו סדר, ומכיוון שהם חופפים, השטחים שווים, והראיתי את הנוסחאות לשטחים שלהם, עם הבניות של הגבהים, והראיתי ששטח הריבוע שווה לשטח המלבן. אפשר באותו אופן, ואני כרגע אקצר, ואני אשאיר לכם את זה כתרגיל, ומי שלא מצליח יפנה אליי, אני אשמח לעזור לו, לעשות גם את הבנייה הבאה, אפשר לעשות גם את הבנייה הבאה מ-C להעביר אלכסון לכאן ואז יש לנו את המשולש של הנקודה הזאת B ו-C משולש אחד מ-A להעביר אלכסון לכאן ואז נוצר לנו A, B והנקודה החדשה משולש חדש אפשר להראות ששני המשולשים שבניתי באותה צורה, בדיוק סימטריה, מה שעשיתי קודם, גם כן חופפים, ומכאן אנחנו יכולים לקבל שבאותו אופן, כמו שהוכחנו שהריבוע, B בריבוע שווה לחצי השמאלי, באותו אופן בדיוק, עם שתי בניות עזר שהראיתי כרגע, אפשר גם להראות שהשטח של הריבוע הימני, שהוא A בריבוע, שווה לשטח הימני של המלבן, BG כפול האות הקטנה C ואז כשמחברים את שניהם ביחד כלומר באותו אופן אפשר להוכיח באותו אופן נקבל ש-C קטנה כפול BG שווה ל-A בריבוע חלקי 2
ואם נחבר את שתי המשוואות האלו ביחד, נקבל ש-A בריבוע ועוד B בריבוע שווה לסכום המלבנים C כפול AG ועוד C כפול BG, וסכום שני המלבנים שווה ל-C בריבוע. אז אולי קצת בקצרה, אבל על פי ההוכחה של אוקלידס הראיתי את משפט פיתגורס, ואני אשמח לענות על שאלות אם זה לא ברור מספיק. להתראות.